כן, אנחנו מקווים שזה יהיה ברחמים, אבל לפי איך שזה נראה עכשיו, זה משהו, זה מאוד דרסטי צריך להיות. אבל מעבר לזה, אני מסתכל על אלה שמנהלים את הסדר עולם חדש. אצלם הכל ברור להם. הם יודעים בדיוק מה שהם עושים. יש להם פה שליטה של מדעית, כלכלית, חברתית, והבנה עמוקה מאוד של הנפש הנמוכה שבאדם, והכוונה על איך לשלוט בנפש הבהמית של בני אדם, באופן שאנחנו נעשה איתם מה שאנחנו רוצים. הם תפסים פה אל כל האנשים כאילו הם כבשים. ממש ככה. והם עושים את זה בביטחון, הם לא מפחדים כבר מאף אחד. אני אומר, התרדמת של האנשים היא, זה שהם לא מבינים עד כמה השליטה שלהם עמוקה. ובכדי להבין את הדבר הזה, זה צריך לשבת על זה, וללמוד את זה. זה לא בן אדם סתם מסתכל על עיתון ידיעות אחרונות, והוא ידע מה האולימינטי עושים. אין דבר כזה. זה קודם כל, אתה צריך להבין, אם אתה באמת רוצה להבין מה שקורה פה, זה אתה צריך לדעת מה הקדוש ברוך הוא עושה בעולמו. כן, זאת אומרת, אתה צריך ללמוד את התורה של הבחינה של משיח, ואחרי זה לנסות להבין איך זה מסתדר עם ה...